תקשיבי מה לי, קצת קשה לי אזרחות. הדמוקרטיה מלאה סירות ומה זו זכות. את הבחירות אני מבין בערך קצת, אבל אני לא מבין כלום בזכויות הפרט. מה, אבל זה ממש פשוט. כולה 700 עמודים בספר, ממש כלום. חייב לומר לך, אני לא מבין דבר. כלום? אולי קצת, רק טיפה. יופי. חסר לי סדר, לא הרגשתי מחובר. מחובר לאזרחות? אתה צריך להיות הכי מחובר לאזרחות, זה חלק ממי שאתה. דה הזה אפור ומשעמם. זכויות זה בלגן וכל אחד נפגע בהם. נפגע? למה שתגיד דבר כזה? הזכויות זה מה שהכי שומר עליך. בלי זכויות אי אפשר לקרוא למשטר דמוקרטיה. לא עוזר סיכום, לא זוכר כבר כלום. נתחיל מחדש, בואו נראה. כי מה שצריך בזכויות הפרט לדעת, שחופש בסיסי כל אחד רשאי לקחת. ביטחון חירום, שוויון, עניין, הליך הוגן וגם כבוד. זכויות הפרט. לא סיימנו? באמת חשבת שזה הכל? בכלל לא הרחבנו על הפרטים וזה רק נושא אחד. זה גם לא הכי עמוס. חיים וביטחון זה שקט ושלווה. חירות זה לעסוק ולהגיד מה שנראה. שוויון אל מול החוק נקרא הליך הוגן. כבוד לנפש וקניין על הרכוש מגן. קצת פחות אפור, קל יותר לזכור. נגיד את זה שוב, בוא נסכם. כי מה שצריך בזכויות הפרט לדעת, שחופש בסיסי כל אחד רשאי לקחת. ביטחון, חירות, שוויון, קניין, הליך הוגן וגם כבוד. זכויות הפרט. Rights are like superpowers that give people the ability to be treated fairly and equally in society. They include things like the right to vote, speak up for what's important, and be protected by laws. Civic rights make sure everyone has a voice and is respected, no matter who they are. Think of them as a shield that keeps people safe and strong in their communities. By understanding and fighting for civic rights, everyone can help create a better and more just world for all. אם הרצל כך רצה, אין לי טיפה ספק שזו יותר מהמלצה. אני מתחיל קצת להבין, כל כך חיכיתי שתבין את כל זכויות האוכלוסין. כי מה שצריך בזכויות הפרט לדעת, שחופש בסיסי כל אחד רשאי לקחת. ביטחון, חירות, שוויון, קניין, הליך הוגן וגם כבוד. זכויות הפרט. זכויות הפרט. זכויות הפרט.